Hi everybody, it's Ben Kramarz here, coming from Berkeley, California. It's Friday, May 22nd. It's day 66 of the shelter in place, day 43 of the Omer. Here's Yerushalayim Shel Zahav. Avir, harim, tzalul, kayayin, וריח, אורנים, נישא, ברוח, הערביים, עם כל פעמונים. ובתרדמת, אילן, ואבן, שבויה, בחלומה. העיר אשר בדד יושבת, ובליבה, חומה. ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור הלו לכל שירייך אני כינור ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור הלו לכל שירייך אני ושל נחושת ושל אור, הלו לכל שירייך אני.